חודש אלול כבר כאן, ואולי חלקנו מסתובבים עם תחושה של הכאה עצמית ופספוס. אני כל כך רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אני כל כך רוצה להיות טוב יותר, אבל איך אני אעמוד מול הקדוש ברוך הוא ומול עצמי אחרי כל ההבטחות שהבטחתי משנה שעברה, ואולי חלקם לא הצלחתי לקיים? אם ההרגשה שמלווה אותנו בחודש אלול היא כזאת, סימן שאנחנו במקום לא נכון, סימן שאנחנו עושים חשבון נפש בצורה לא נכונה. כי התחושה של הכאב הזה, של הפער בין מה שאנחנו עכשיו למה שאנחנו רוצים להיות, זה בדיוק מה שיעזור לנו להתקדם באופן בריא. בספר אורות התשובה, הרב קוק אומר לנו שאם אנחנו מרגישים ייסורי מצפון, צער או כאב, על זה שאנחנו עושים מעשים לא טובים וחוטאים, זה כבר דבר חיובי. כי זה אומר שעלינו מדרגה רוחנית, ואז אנחנו מרגישים את הנשמה שלנו ושומעים אותה ושמים לב לדברים שלא שמנו לב אליהם בעבר. אנחנו חושבים, יואו, חטאתי בזה, עשיתי את זהו, ירדתי רוחנית, אבל אנחנו לא מבינים שההפך הוא הנכון. כי אם אנחנו מרגישים את התחושה הרעה הזאת, זה מעיד על זה שאנחנו כבר לא במקום הלא טוב שהיינו בו בעבר. זה מעיד על זה שזה כבר לא שייך אלינו, שאנחנו לא שייכים לשם יותר. זה מעיד על זה שאנחנו במקום אחר. זה כמו בן אדם שנמצא בחדר שהוא רק חושב שהוא נקי, אבל אם הוא יתחיל לטאטא אותו, הוא יראה כמה לכלוך יש בו. ככה אנחנו, כשאנחנו מרגישים את הלכלוך שבנו צף, את המעשים הלא טובים, את התחושה הרעה הזאת, זה אומר שאנחנו מתחילים לנקות את הנשמה שלנו. אז השנה נתקרב לקדוש ברוך הוא מתוך שמחה. נזכיר לעצמנו שהכאב, הצער והייסורי מצפון זה בעצם מעיד על זה שאנחנו במדרגה גבוהה יותר. זה בעצם מעיד גם על זה שהמקום שהיינו בו בעבר כבר לא שייך אלינו. נסתכל על עצמנו בעין טובה לדברים שכן עשינו, ומה שכן הצלחנו לעשות ולהתקדם. ומשם נתקדם הלאה ונאמץ לעצמנו התנהגות שהיא טובה יותר, עם ערכים שמתאימים לנשמה שלנו באמת.